ט"ו בשבט בערוץ 20. איך אנחנו מחזירים את השמיטה לתוך החיים שלנו? שמיטה זה קונספט, זה צורת מחשבה, זה תודעה מסוג חדש. החידוש הוא, שמיטה זה לא תופעה של פעם בשבע שנים, שמיטה זה תהליך, שש שנות המעשה ושבע. שש ושבע. כמו שבכל יום מימות השבוע אני מכינה את השבת, אותו דבר, בכל יום משנות ששת שנות המעשה, אני מכינה דברים כדי להגיע לשנת השבע בשפע. אבותינו בשנת שמיטה אכלו עשבים. זה כתוב לנו במשנה, זה כתוב בתלמוד. הם אכלו עשבים ויש לנו רשימות של מתכונים של מה בדיוק הם אכלו. אז הנה פה למשל יש את האספרגוס, שהוא צעיר וטרי עכשיו וממש ממש טעים. ויש לנו פה את החותמית שאני עושה בממולאים ממש כמו עלי גפן. את המיומנויות האלה אנחנו צריכים להחזיר לחיים, והמשנה נותנת לנו רשימות מפורטות איך ומה לייצר וללקט. משנת השמיטה מותר לנו ללקט עשבי בר, ואיך אנחנו יכולים להשתמש בהם. זה דובדבן יהודי, או דובדבן האדמה. קוראים לו גם בואן ושלפוחן, יש לו המון המון שמות. ובעצם הבועות היפיפיות האלה יש בפנים, עכשיו זה עדיין בוסר, אבל כשהעלים האלה מתייבשים, כשהפנס הסיני המאמם הזה מתייבש, אנחנו מקלפים אותו ובפנים יושב דובדבן מתוק וטעים. אלה הירקות שאנחנו מגדלים בשביל להגיע לשנת השבע בשפע. למה? כי אם אני לא יכולה במהלך שנת השמיטה לשתול ולזרוע ירקות חד שנתיים כמו חסה ומלפפון ותירס, אז אני צריכה למצוא משהו אחר לגדל בששת שנות המעשה. טעים. 21 שנה אני עוסקת בתוכנית השמיטה הזאת שאני בונה, תוכנית שפע בשבע, איך להגיע לשפע בשבע שנים. ובעצם בכל שמיטה זה הולך ומדייק ומתברר, הולך ומתברר, ואני רואה שהשמיטה היא בעצם יוצרת קונסנזוס. יש פה מכנה משותף מאוד עמוק. יותר אנשים חילונים מתקשרים אליי לשאול איך לשמור שמיטה מאשר אנשים שומרי תורה ומצוות. אבל הגיע הזמן שכולנו ביחד נתאגד ונתחיל לעשות שמירת שמיטה אמיתית.